מרן השולחן ערוך פוסק שקינמון וציפורן, קנילה וקלבו, מרן כותב שהם מברכים עליהם הנותן ריח טוב בפירות. למה? כי זה ראוי לאכילה. עכשיו, האור החיים הקדוש, וגם קדם לו כבר הרדבז, כותבים לברך עליהם בורא עצה בסמים. למה? מה המחלוקת? עכשיו, אם זה פרי, אז צריך להיות הנותן ריח טוב בפירות. ואם זה לא פרי, צריך לברך בורא עצה בסמים, כמו הדסים. מה מברכים על ההדסים? הדסים זה לא פרי, אבל יש בהם ריח טוב בעלים. צריך דרך אגב בימינו לבדוק אותם, כי יש הדסים שאין להם שום ריח. מתקלקלו ההדסים בימינו. אז צריך לבדוק, לוודא קודם, מותר, כמו שאמרתי כבר בעד השיעורים הקודמים, אם אתה מסופק אם יש ריח, אל תיכנס לספק. אז לכן תריח טיפה קודם, ואם יש ריח טוב, אז מיד תברך. כן? אז עכשיו, עלים כמו של הדסים וכיוצא בזה, שיש להם ריח טוב, אז מברכים על זה בורא עצה בסמים. עכשיו פה, הקינמון והציפורן, הם, אף אחד לא אוכל אותם כמו שהם. ייתכן שבזמן השולחן ערוך, זה היה שונה מאשר בזמננו. אבל אפשר להגיד, יותר הגיוני להסביר, שהקינמון והציפורן, הם היו רגילים בזמנם, להוסיף להם דבש, ואז זה נהיה ראוי, זה טעים מאוד. תיקח את הציפורן, שים אותו עם קצת דבש, ותאכל אותו, שזה יתרקח קצת, יהיה שרוי בתוך הדבש, או תבשל או בלי לבשל, זה יהיה לו, ישאר ריח טוב, אבל זה גם יהיה ראוי לאכילה. וכל שכן הקינמון, שאם שמים עליו, תשרה אותו בתוך דבש, אתה יכול לאכול אותו, הוא מתרקח, ואתה יכול לאכול אותו, ראוי לאכילה. אז לכן סובר מרן שברכתו הנותן ריח טוב בפירות. מצד שני הרדבז והאור החיים הקדוש שכותבים לברך עליו בורא עצה בסמים, מכיוון שהוא לא ראוי לאכילה בפני עצמו. עכשיו בא כף החיים ואומר, כיוון שיש מחלוקת אם לברך עליו הנותן ריח טוב בפירות, או בורא עצה בסמים, אז יש לו כלל לכף החיים, בכל כיוצא בזה. אם הספק הוא בין ברכת הנותן ריח טוב בפירות, לבין בורא עצה בסמים, בורא מיני בסמים. בורא מיני בסמים. ובאמת, כמה מגדולי האחרונים, בראשם האליה רבה, כותבים כך לגבי ציפורן, שמכיוון שזה מחלוקת, אז צריך לברך, בורא מיני בסמים. לכן האשכנזים במוצאי שבת, שהרבה מהם לוקחים ציפורן להבדלה, אז הם מברכים בורא מיני בסמים על הציפורן. זה על סמך דברי האליה רבה. המשנה ברורה גם פוסק ככה. על הציפורן, דווקא על הציפורן, כותב המשנה ברורה לברך בורא מיני בסמים. עכשיו, אבל מה? לכאורה יש פה טענה חזקה. תארו לכם שאחד לקח את רוג וברך עליו בורא עצה בסמים. זו ברכה לבטלה? לא. למה? כי זה עץ. זה פרי שגדל על העץ. כן? אחד ייקח לימון ויברך עליו בורא עצה בסמים. יצא ידי חובה. למה? כי הוא לא שיקר. זה עץ שיש בו בושם. אלא מה? יש לו ברכה של הנותן ריח טוב בפירות המיוחדת לו, עדיף. אבל בדיעבד, אם ברך בורא עצה בסמים, יצא. עכשיו, ממילא זה יהיה דומה למה? לגבי ברכות הנהנים. אם אני יודע שהפרי הזה, יש לי ספק בו אם הוא העץ או האדמה, אני יכול לברך האדמה. וזה עדיף מאשר שהכל, למה? כי זה ברכה יותר מבוררת. כן? מה שאין, אותו הדבר גם פה. בורא מיני בסמים זה ברכה כללית על כל הספקות. בורא עצה בסמים היא ברכה יותר מבוררת. לכן עדיף יותר בורא עצה בסמים. זה למנהג הספרדים. האשכנזים, כפי שאמרתי, נוהגים לברך על הציפורן, בורא מיני בסמים, אבל אנחנו הספרדים
גם יש כמה אחרונים שמעידים שככה המנהג. אנחנו מברכים על הציפורן, בורא עצה בסמים. עכשיו, למה באמת אליה רבה כותב שלברך בורא מיני בסמים? יש, אפשר להסביר הסבר אחר. אני חושב שההסבר למה הם מברכים בורא מיני בסמים זה סיבה אחרת. יש אורחות חיים, ספר אורחות חיים הוא ראשון, הוא כותב שזה לא משנה מה זה. כל דבר שהוא עשוי לתבלין, אז אין לו חשיבות כל כך. אפילו אם יש לו ריח טוב, כיוון שהוא רק לטיבול בעלמה, לתת טיפה טעם, לכן עושים אותו, אז בזה מברכים בורא מיני בסמים. כך הוא מביא שיש אומרים. ובאמת, בחידושי הרשבץ למסכת ברכות, פוסק ככה להלכה. שפרי שהוא עשוי לתבלין בעלמה, זה בורא מיני בסמים. עכשיו, אני חושב שצריך גם לחוש לשיטה שלהם. שנכון שאולי בדיעבד הם ידעו שזה לא ברכה לבטלה, אבל לכתחילה צריך לחוש לשיטה הזאת. אז לכן בציפורן צריך לחלק. יש שני סוגים של ציפורן. יש ציפורן טחון. תסתכלו במקומות שמוכרים בתבלינים, יש ציפורן טחון. ציפורן טחון זה עשוי באמת לשם בסמים. משתמשים בו לשם, זאת אומרת טיבול, אני מתכוון. לא בשם בסמים, בשם טיבול. זה לשם טיבול. אז אם זה לשם טיבול, ממילא אין לו חשיבות, כן? כמו שכותבים כמה ראשונים ויש כמה אחרונים שמביאים את הסברה הזאת, אז באמת ציפורן טחון, הברכה צריכה להיות בורא מיני בסמים. כך הלכה למעשה. אבל ציפורן שלם, שזה נראה כמו מסמירים, כן? זה דומה למסמירים, כאן למנהג הספרדים, כיוון שזה כבר לא תבלין בעלמה, אלא זה ראוי לאכילה. אם תשים עליו דבש, הוא נהיה ראוי לאכילה. אז היום לא מקובל כל כך. לא תמיד. יש כאלו שמפזרים ציפורן על כל מיני עוגות או מאכלים או תבשילים מסוימים שעושים אותם קצת מתוקים, אז מפזרים על זה את המסמרים האלו של הציפורן. כן? וזה נהיה טעים ואוכלים את זה, לא מסירים את זה. יש כאלו שנהנים לאכול את זה. אז לכן זה יהיה בורא עצי בסמים. זאת אומרת, החילוק הוא אם זה תבלין בעלמה או לא. קל וחומר שהיום הרבה לוקחים את הציפורן הזה שהוא שלם ומשתמשים בו אך ורק לבסמים. לא משתמשים בו לטיבול מאכלים, אלא אך ורק לבסמים. אז פה בוודאי אין פה שום ספק כבר. זה לא יכול להיות אתה נותן ריח טוב בפירות, כי הם מייחדים אותו אך ורק לריח. וזאת אומרת שהם לא נוהגים לאכול אותו בכלל. ומצד שני זה גם לא נוהגים לטבל בו. אז ודאי צריך להיות בורא עצי בסמים. זה למנהג הספרדים. בקיצור, אני מסכם. האשכנזים מברכים על הציפורן, בין שלם, בין טחון. כל ציפורן, הם מברכים על זה בורא מיני בסמים. אבל אנחנו הספרדים, למרות שמרן השולחן ערוך כותב לברך הנותן ריח טוב בפירות, כיוון שבימינו זה מאוד לא מקובל לאכול את זה כמו שהוא, אז זה תלוי. אם זה ציפורן שלם, נברך עליו בורא עצי בסמים. לכן בהבדלה, אלה שיש להם כלי שיש בו ציפורן שלמים, לברך לכתחילה בורא עצי בסמים. כן? זה ממש בסדר. אבל אם זה ציפורן טחון, שמשתמשים בו לתבלין, כאן זה ירד בדרגה, ונברך עליו בורא מיני בסמים. זה על ציפורן. לגבי קינמון, אז לספרדים זה יהיה אותו דבר כמו לגבי ציפורן. זאת אומרת, קינמון שלם, קינמון שלם, מקלות של קינמון, לברך עליהם בורא עצי בסמים. זה עץ, בורא עצי בסמים, ממש עצי בסמים. ואם זה קינמון טחון שהוא עשוי לשם תבלין, נברך עליו בורא מיני בסמים. עכשיו, לאשכנזים יש כאן מחלוקת בין גדולי האשכנזים. המשנה ברורה פוסק בשער הציון שקינמון שלם, הוא לא מדבר, הוא לא מחלק בין שלם לטחון. הוא מדבר כללית
שעל הקינמון, הוא אומר, הנותן ריח טוב בפירות. זאת אומרת, לפי המשנה ברורה, ההבדל בין קינמון לבין ציפורן הוא הבדל קיצוני. בקינמון הנותן ריח טוב בפירות, בציפורן בורא מיני בסמים, תמיד. עכשיו, אצלנו הספרדים, אנחנו נעשה אותו דבר, קינמון וציפורן, כשזה שלם, אנחנו נברך על זה בורא עצה בסמים, בין בתקינמון, בין בציפורן, לא כדעת מרן, אלא כדעת הרדבז והרוחיים הקדוש, כן? נברך בורא עצה בסמים, ואם זה תחון, זה הפקה, שזה נועד לתבלין, אז אנחנו נחוש לדעת כמה ראשונים שאומרים שזה מאבד את החשיבות, ונברך על זה בורא מיני בסמים.